אני מתפלל על הילדים שלי, שלא ירשו את הפריטות שלי, שיגיעו לאומן השנה בכדור פורח, אמן. חברים יקרים, אני נוסע לראיון בכפר זוהרים, שהשם יהיה איתי, אמן, אני מתרגש. שהקדוש ברוך הוא יפתח לכם שערי שמיים, יפרחן אתכם, יציל אתכם מהחרדות. זה בית מלון לכל דבר. שרק תחייך כל החיים, בית קטן, פאות לילדים. היידה, אני רוצה לברך אותו, שהחיוך הזה לא ימוש מפיו לעולם. שמכל נפילה יקום מהר, כמו החתול שנופל מקומה רביעית ישר על הרגליים, ולהתחיל לנבור ולחפש באוצרות של רבי נחמן מברסלב. שם תמצא מרפא, מזור ומרגוע לנפשך, כי הגרדן.